Γιαίος. Λοιπόν, σε ξέρω, τα ψάματα που λιωδέα. Ψάματα που λιωδέα είναι πάνω. Μάχη μπάλτα. Ελικόπτερ. Είναι. Με κλειά τσάφτα, τα ρέλε τσάφτα τα ελικόπτερ. Εφέ. Το, τι χαζέ. Λε δεν γερμάζει, ομπουλέτε. Νο, καράκι δεν έχει. ונפתח לך, קרה פה משהו. תעצור, אתה. איפה הוא? אחרי הקופסה. פה, נתנו. הוא נהפך לצפרדע. כל יום
יום הולדת. לא, איך זה עושים? תודה רבה. לסבתא, לאמא. תודה רבה רבה. רבי סימן. איפה, או מרה, מרה, מה זה? זה שם יוצא משהו, לא? איפה אמא? אין אני. אז בואי, גם עובדים עכשיו. אין, מה זה, לא עומדים כמו במסדר. נכון. אתה עומד. מה זה? כל פינטה. נלקח את הבלונים לבית, שיהיה לי מה לנפח טוב. עכשיו תגיד לי, פיצה אתה לא אוכל, קוטג' אתה תאכל? פרוסה עם קוטג' אתה תאכל? פיצה עם קוטג'? כן, כן, כן. חם, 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 חם. קוטג' אני אשים לך קצת בצלחת? אין לי קפית. תשפוש פילים, מה, את אוכלת קוטג' 9%? פית, היום. למה? בגלל זה. מה שוכח, מה זה? ילדים, אני לא אוכל. מה פתאום קוטג' קוטג'? לא, לא. התחיל את זה. זה מבינה זאתי? שמרונים? אני איפה? לזכור את הארוחה.